שחיינו, כמעט עשיתי חזק חזק ונתחזק על כל התורה כולה. איפה אתה? אמרנו שמתחילים ספר דברים היום. ברוך השם, פקקים, רחוב יפו. אז תראה מה למדתי בזמן שאתה חרת. מה זה, רמב"ן? אבן עזרא? אבן הרב קוק. מה? הבן של הרב קוק, רבנו הרב צבי יהודה, בשיחות שלו על פרשת שבוע. יש פה כ-600 עמודים על כל אחד מספרי התורה. משנה עמוקה על תורת ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל, והכל בשפה ברורה לכל נפש. אפשר? מסתמיד ככה? מעכשיו כבר לא. ספריית חווה מתחדשת. ספריית חווה לקחה על עצמה כבר לפני עשרות שנים להדפיס את שיעורי רבנו הרב צבי יהודה באלפים, ערוכים על ידי הרב שלמה אבינר בעבודה מאומצת ומתמשכת. אך השנים עברו והטכנולוגיות השתפרו. היום, במקום לקרוך את הספר בשיטת ההדבקה שגורמת לו להיות מסובל ולהיסגר כל הזמן, החלטנו לשנות את המצב ולהדפיס את ספרי רבנו הרב צבי יהודה על פרשת שבוע ועל המועדים בכריכת תפירה ייחודית. ספריית חווה, הוצאת הספרים של הרב שלמה אבינר, מפיצה ברבים את תורתו של רבנו הרב צבי יהודה. ידידים יקרים, אני שמח שאתם רוצים להיות שותפים לספריית חווה. ספריו של הרב מכילים תוכן עמוק, המוגש לציבור באופן פשוט וברור. לעם ישראל שמתחדש בארצות. בעזרת התמיכה שלכם, נוכל להמשיך ולהפיץ את תורתו של רבנו הרב צבי יהודה, ואת ספריו של הרב שלמה אבינר בהיקף נרחב. שתקראו אותם, תלמדו אותם, שתהיו שותפים במימון, בהוצאה לאור של הספרים האלה. זה הצלת הדור, הצלת האומה הישראלית. הצטרפו אלינו, והיו גם אתם שליחים של הפצת אהבת התורה.